הצעות בשבילך. אז מה? הוא סרסור, כל הבנות עובדות בשבילו. אם ככה, אז בכלל חבל שלא גמרתי אותו. אתה משוגע, אתה לא יכול ללכת ולחנוק כל מי שמסתכל עליי ומדבר איתי. נכון, בגלל זה אני מסתלק. אתה מסתלק? כן, אני מסתלק. אני חוזר הביתה, לעיירה. העיר הזאת זה יותר מדי בשבילי, אני עוד יכול לעשות פה שטויות. ומה בקשר אליי? רציתי לבקש ממך שתבוא איתי. אז תבקש. אבל אני מפחד לאכזב אותך עוד פעם. זו בעיה שלי, אני אחליט. אז אתה מבקש ממני כן או לא? זה הדבר שאני הכי רוצה בעולם. נו, עוד לא ביקשת. את רוצה? תגיד את זה. את רוצה לבוא איתי? כן, אני רוצה לבוא איתך. מה אתה חושב, שאני לא אבוא איתך? בטוחה. רצית אותי, תקבל אותי.